קרחנה, של השבת האחרונה, פה בסקיש קיצור, קיגל, רק חלק מהרשימה, איזה בלגן. ואז מנסים להתרומם, מנסים להחיות שבוע חדש, יום ראשון, שני, שלישי, כל החברים הקדושים, מס הכנסה וארנונה וחשמל וגז, כולם נזכרים בנו, שולחים מכתבי אהבה. איך מצליחים לפתוח את העין שמאל, איך מצליחים למצליח בעין ימין, איך מצליחים להתניע את השבוע. הקדוש, המשרד לרושין עליו השלום, זכותו יגן עלינו. אי אפשר לפתוח את הלב, להחזיר את הנשמה למקומה. להתניע שבוע באהבה, בשמחה, באמונה, בלי לזכור, בלי לזכור ולספר, לרבנו הקדוש רבי ישראל בן שרה. אז הנה לנו סיפור יפה, סיפור קדוש, סיפור שפותח את הלב, שנותן צ'קות חדשות במוחים, לרבנו הבעל שם טוב הקדוש, שיהי רצון בזכותו, נזכה לשבוע מבורך, שבוע של גאולה ורחמים, שבוע של ישועות ועל דרך הטבע. כל אחד בענייניו יזכה לגאולה הפרטית והכללית. שבוע אחד, כידוע במוצאי שבת, הבעל שם טוב הקדוש היה יוצא למסעות. תקף הוא מיד שיוצא את השבת, נותן הוראה לאלכסי העגלון, ויוצאים למסעות, מסעות של תיקון עולם. שבוע אחד רבינו הקדוש רבי ישראל בעל שם טוב מעלה שלושה מהתלמידים היקרים שלו, מעלה אותם על העגלה ואומר, חברים, יאללה, היידה, יוצאים לדרך. עובר שעה, חולפים שעתיים, עוברים שלוש, ארבע וגם חמש, פתאום מגיעים לזה עיירה, עיירה נידחת. לא נראית משהו בכלל, הבתים בתים ליפול, לא נראה שעות של דבר שם אי פעם בשביל לטפח את הכבישים. וגם איזה קריאת שמנה של איזה מויז לשם, שום ממש באופק לא רואים שום דבר, ממש נראה שאין תקווה רחמנה לצלן. והבעל שם טוב הקדוש כזקן ורגיל, אומר לעגלון, קח פה שמאלה, כנס, תורת את הסמטה ימינה, בכיכר, תאגף עוד פעם ובחריקת גלמים תעצור ליד הבודקה שאתה רואה מהצד. יורדים מהגלה כולם, בעל שם טוב הקדוש יורד, ניגש לדלת, נותן כמה דפיקות, פותח לו ילד קטן, חמוד, מה רצונך? הוא אומר לו, תקרא לאבא בבקשה. אבא ניגש לדלת, רואה את הבעל שם טוב, הולך להתמוטט, הולך לאבד להכרה. אומר, רבנו הקדוש, אתם באתם אליי, אם רק הייתם אומרים, הייתי רץ אליכם, מה באתם לפה? אומר, הבעל שם טוב הקדוש, מה זה, לא הזמן עכשיו לריגושים. יש מצב, אתה מכניס אותנו, אם אנחנו נורא רעבים מתורך ועמל הדרך, רוצים אליו מלכה. אומר לו היהודי רבנו הקדוש, מבטיח לך בקדוש וביקר, אני כל כך רוצה לכבד אותך ולערוך לך סעודה כיד המלך כפי גודל קדושתך ותפארתך, אבל מבטיח לך, הדבר היחידי שאני בקושי יכול לגרד לך פה זה כוס מים. השבת האחרונה זה היה המקסימום שהצלחתי לגרד בשביל לעשות סעודות שבת חלביות. אין לי כלום רבנו, אין לי כלום, שתקל על הילדים, הם מזי רעב, אין פה, אין לי שום מאיפה בכלל תחיל לגרד לך. אומר לו, ברשות אתה בקדוש, תגיד לי, מה אתה מתפרנס? אומר לו, יש לי פרה אחת, חולבת, משוקמקת כזאת, אני בקושי מצליח, קצת חלב, מוכר את זה, קצת מפרנס את הבית, בקושי, נותן לילדים, אין לי חוץ מזה כלום. אומר לו, ברשות אתה בקדוש, מצוין! מצוין, פרפקט. יש לנו פה איתנו שוחט מומחה, אנחנו עכשיו הולכים לשחוט אותה, לבלוח אותה, לפתוח פה סעודה, אנחנו עושים עליו המלכה של השמחות. על הפרה האחרונה שלנו. הוא מתחיל להבט צבע, הזיעה מתחילה להנגן ממנו, הוא מתחיל לגרד מאחורה, מקדימה, והמצח, ובלגן, ומסמיק, ואומר רבנו, אני חושב אולי הוא לא שמע מספיק, אומר לו רבנו, אתה יודע, מחר זה יום ראשון. אומר לו, כן, מה הבעיה? אומר לו, אתה יודע, יום ראשון, קצת חלב, קצת הילדים. אומר לו, לא, לא, תראה, אה, לדאוג לי יום ראשון, תביא את הפרה, עכשיו עושים סעודה, שבטים, מתחילים, בלגן. הוא מבין שאין איך להתחמק מהסיפור, לוקח מיד את הפרה, השוחט יוצא החוצה,
והתלמיד של הבעל שם טוב, התלמידים מסתכלים עליו, אפילו התלמידים מסתכלים על הבעל שם טוב, לא מבינים מה קורה פה. לא נעים, מנסים ככה לקרוץ בעין ימין, להעביר את זה לעין שמאל, זה לא עובד, הבעל שם טוב הקדוש, בכלל בעולמות אחרים. השוחט בקושי מצליח להבריח מהפה שלו את הברכה שלה לשחיטה, ובידיים רועדות. אחרי זמן מה כבר היה שולחן ארוך, עם סטייקים, והתלמידים בקושי נבלע להם האוכל בגרון, מרגישים שהם לא אוכלים את הפרה, הם אוכלים את בעל הבית בכבודו בעצמו, נותנים לו עוד ביס, ואז תופסים לו גם את השריר הזרוע שלו, ואת הצליק כתף של בעל הבית, ופשוט לועצים אותו מכף רגל ועד ראש. אחד הבעל שם טוב הקדוש מסתכל עליו בעל הבית אחרי שהסתיימה הסעודה ממש לפנות בוקר, ואומר לו, תגיד לי, נשאר לך פה אולי עוד איזה משהו בבית, משהו ככה, לשמח אותנו. אמר לו, רבי, אני מבטיח לך, רוקנתם אותי כליל, אין לי שום כלום, גורניש, הבית שלי ריק, ריק, ריק. בעל שם טוב קם, אומר לו, מצוין, כל טוב, שבוע טוב. נותן דפיקה באצבע צרידה לתלמידים, מעלה אותם על העגלה ומתחילים תגדם, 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 וחוזרים למשבוש. התלמידים כל הדרך לא מעיזים להרים את הראש מרוב פתיחה, לא מצליחים להסתכל אחד לשני בעיניים. כל כך לא נעים, אפשר ממש לחתך את האוויר עם הסמר, לא עם סכין. זה כאילו פחד. אף אחד לא מעיז לפצות, אבל השם טובה כתוב, שרוי לו בעולמות משלו. מן הסתם גם בתל הדרך, גם הוא שובר את ריבונו המפורסם והידוע. שעתיים, שלוש, לא מצליח, לא זיז יד. מה קרה פה? What's up, man? אח שלי, מה קורה פה לכל הרוחות? אני מנסה לצפות את עצמו, לראות אם לא מדובר באיזה מחול שדים. מה קורה פה? נכנסו כנופיה עם הבעל שם טוב הקדוש, שחטו לו את הפרנסה, שחטו לו את הראש, הרימו לו את הבשר מהבית, כרספו לו את הקירות ונסו מכאן. כאילו, השאירו אותו. מה קורה פה? השאירו אותו מחבר אפילו. אפילו ברכה לא נתן לו אבא שלו. ברכה לא נתן לו כלום. ואז היהודי פתאום מתחיל להתאושש, נשמתו מתחילה לחזור אליו. מתנער, הוא רואה את העשרת ילדיו מסתכלים בעיניים קלות הרבה שלהם, וכולם עם הידיים ככה. כאילו, רבנו בסדר, עכשיו הגיע בעל שם טוב, איפה סנטה קלאוס פה שימלא את הבית קצת? כאילו, בוא תצמח אותנו, תטריף אותנו. הוא מסתכל על הילדים ואין לו מה להגיד, אין כאילו מה להוציא מהפה. פשוט לוקח את ידיו ורגליו ונמלח מהבית, פשוט בורח מהבית החוצה ומתחיל לרוץ, לרוץ, מוצא את עצמו בתוך עובי היער, ובשנייה אחת הכל מתפרץ אצלו החוצה. הוא נשכב על הרצפה בפישוט ידיים ורגליים ומתחיל לצרוח. הוא אומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אני בחיים לא מטריח אותך, אני אפילו... אתה תעיד עליי, בחיים לא ביקשתי לך אפילו פרנסה, לא ביקשתי לך כלום! אני כל כך מאמין בך, כל כך פותח בך בכל ליבי! תמיד אני שר לך מזמור לתודה, תמיד אני אומר לך, תן כי הוא השם, אבא לי, אפילו בסטיקרים של ישראל חזין אני מושקע. אבא לי, מה אתה רוצה ממני? כאילו, למה?
מה אני עושה עכשיו? לאיפה אני חוזר? מה אני אומר לילדים? מה אני אומר לאשתי מתעוררת עכשיו? מה אני אספר לה מה קרה בבית? ריבונו של עולם, שלא תבין אותי לא נכון בכלל, אין לי אפילו גם קטן של אמונה. אני כל כך מאמין בטוב של הבעל שם טוב הקדוש, כל כך מאמין בקדושה שלו, בחסדים שלו. אין לי שום אירוע אחריו, ברור לי שקורה פה משהו שמימי, אבל רב אלי, אני לא מבין כלום. אתה מצפה ממני למשהו שגדול עליי עשרת מונים. ואז יוצא לו צעקה. אבאלה, אין לי כוח לדחקות, תן לי פרנסה, אבאלה, תן לי שפע. נשבע, יש ילדים קטנים, אין לי כוח לזה כבר, די, אבאלה, די. פתאום הוא מרגיש שהוא ננזח בכוחות חדשים, מתרומם מהרצפה. הוא חוזר הביתה. הוא חוזר הביתה, מעודד, מאושר. הילדים מסתכלים עליו לראות איפה הנס, איפה המויפס. הוא אומר להם, חבר'ה, חזלש, כולם לרדת. לחזור לחטוף מכות בכיתה. והוא נשאר בבית לבד. בקושי עובר 10 דקות, חברים. דפיקות בדלת. יהודי שלנו מיד רץ, פותח את הדלת, רואה שם את השכן שלו. איוון הגדול והנורא, השתיין של העיירה, זה שאם יש כבר כמה אחוזות בעיר שייכות לו. ואיוון נזרק לו לתוך הבית, איוון הוא כבר שפה ימים, אין לו זקן בשביל שהוא יהיה לבן, אבל הזיפים כבר מזמן לא היו אפורים, ראו ימים יפים יותר. איוון מתרווח לו שם על הכורסה בבית של השלפר הקדוש. הוא אומר לו, שכני הטוב היקר, אולי אתה יכול להביא לי איזה כוסית משקה, משהו קצת להרדים לי את הגרון, קצת תחיה אותי. תסתכל עליו בשלפר, אומר לו, תשמע, האמת היא שאני מוכרח גם להביא לך את הפרה שלי, אבל גם את זה כבר אין, פשוט אין, לקחו אותה. הוא אומר לו, מה באמת? תשמע, אין לך שום דבר אליך? הוא אומר לו, לא. אמרו לו, תשמע, קח, קח איזה מטבע טוב, הגון, תעשה לי טובה, לך תביא לי קצת יש. שמר עליה מיד לוקח את המטבע, רץ מיד, מביא לו כוס של יש ואת כל העודף. אומר לו, לא, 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 את העודף תשאיר את עצמך, אין לי סור, אתה תשאיר אצלך בכיס, שיהיה ברכה, עזור לך בשוטה. אומר לו, וואו, שמר עליה. כבר שיחקתי איתה פה איזה 70-80 שנה למגרש לעולם הזה, לא טעמתי בחיים שלי כזה יש, בוא נשך ברכה בידיים. זה פחד מה שקורה אצלך, אתה לא מודע כאילו מה שקורה אצלך בברידים, זה פחד. משלמים על זה יקר אנשים. תעשה לי טובה, הוא מוציא עוד מטבע, הוא אומר לו, לך בבקשה תביא לי עוד אחד. אבל בדיוק כזה, אם אני יכול כבר, הוא מוזיקה שלה. ויש לנו פה אפילו פרופסור של יין שמתאם את הערב, אז בכלל כאילו, נפתחו את הראש, להביא את המושגים של הטעמים שנוזלים בתוך הגרון. וככה הוא מריץ אותו פעם אחרי פעם, ואז אחרי שהוא מביא את ליבו ביש, הוא אומר לו, איוון, תשמע, אני כבר מבוגר, אין לי כוח עוד לצאת ולבוא, אין לי כוח לארגן את הנכסים שלי, את הקרקעות שלי, את הבלבלות שלי, את הבלגן שלי. יש לי בסך הכל בת אחת וחתן, שאני מה זה רוצה להתעלם, רק מחכים שאני אעצום עיניים לגנוב את כל רכושי ולירוש את זה. כל החיים שלי רק רבים מתקוטטים איתי, לא מכבדים אותי בכלל. אני לא רוצה ששקל יבוא מהירושה, ותאמין לי, יש לי ירושה, חושי נגח ירושה. אני מכיר אותך כבר שנים, אתה תמיד טוב אליי, תמיד בעיר לי, פעמים אני רוצה שהכל ילך אליך. אבל מה? תנאי אחד. מהיום עד שאני עוזב פה את העולם, אתה כל יום, איך שאני רק דופק לך בעץ בצחדה, אתה רץ להביא לי יש. ועל כל כוס יש, אתה מקבל רנדל זהב. חברים קדושים, לא צריך להמשיך לכם את הסיפור, כי ממילא אתם מבינים לבד איך היה נראה אחרי חצי שנה רבי שמר אל השלפר. כל ראשי הישיבות והכוהנים כבר היו עומדים אצלו עם המלצות וקבלות, וכולם התחילו להזכיר לו כמה הם טבחו בו בזמנים הקשים, ואל תשכח אותנו, אתה יודע ואתה זוכר, אנחנו גם נקבל את הילדים שלך למוסדות, נעשה פרוטקציה, כדרכו של עולם. עובר כמה חודשים, שמר אליהם, מרגיש כבר לא נעים, חייב לנסוע למשבוש, חייב להגיד מזמור לתודה, למי ששחט לו את הקורבן האחרון שלו.
שמר אלה עולה על הגלה, מאביס אותה בכל טוב, נוסע למשבוש. הוא נכנס לבית מדרשו של הבעל שם טוב הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש בהשגחה פרטית, יושב בדיוק אותו זמן ולומד תורה עימי, עם שלושת התלמידים שנסעו את אותו מוצא שבת, כולל השוחט הקדוש. והוא מתיישב הבעל שם טוב הקדוש, אומר לו, דרצאי, ספר לנו, תאתגר אותם, ספר לנו מה קרה. והיהודי מספר את כל הסיפור, כל השתלשלות האירועים. חברים, אם רב שלמה קרלי בחיי יושב פה, אני מבקש שזה הזמן לפתוח שערי הלב. אז בוא נהיה הפה שלו, חברים, בוא נפתח שערי הלב. אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, חברים יקרים, חברים אהובים, חברים מקשיבים, אתם מבינים. היהודי הזה נגזר עליו עושר כל כך גדול מן השמיים. אבל היהודי הזה פשוט, היה לו מגבלה, קראו לזה פרה. כל העתיד שלו, הכל היה תפוס בפרה הזאת. הוא פיתח את עצמו, הוא מבחינתו הקודש ברוך הוא, כל השפע שיכול להביא לו את הפרה הזאת. שם הכל הסתכם, הכמה פרוטות והקופיקות שהם מקבל בשביל הפרה. הייתי חייב לנסוע עד אליו, בשביל לשחוט לו את המבטח פוגד הזה, לשחוט לו את הפרה המטומטמת הזאת. ולהגיד לו, רבית, פתח את הפה שלך, פתח את הלב שלך, הקדוש ברוך הוא הרבה יותר גדול מאשר פרה חולבת קטנה. תתחיל לבקש שפע גדול. תאמין שהשם יתברך יכול להביא לך משהו הרבה יותר גדול מזה. וכשהיהודי הסכים לשחוט את הפרה, כשהיהודי הסכים לוותר על הכלום שהוא אחז בו, השם יתברך הראה לו באמת מה הוא יכול. אז אני מאחל לכם ולי ולכל עם ישראל בכל מקומות משבותיהם שנזכה כולנו כל אחד ואחד בשמוע טובים בורך לשחוט את הפרה האישית שלו, לשחוט את הכלום שאנחנו נחזים בו, את השטויות שאנחנו נחזים בהם, כי זה באמת כלום. השם יתברך הוא אין סוף, השם יתברך שובו עד אין חקר, עד אין קץ. השם יתברך הוא כל יכול, אנחנו בסך הכל נבראים קטנים שלו, וברגע אחד הוא יכול להושיע, ברגע אחד הוא יכול לרומם, ברגע אחד הוא יכול לפתוח מה ששום דבר בעולם לא יכול לתת לנו. שנזכה לראות עין בעין ישועת השם בציון.